שלום לכם צופים קרים, אתם בערוץ יוני איתן גיימינג אייל. אני ואיתן פה עכשיו הולכים לשחק מעט בקונטרקט ווארס. איתן, תגיד שלום. שלום. מקווה שאתם שומעים אותו טוב כי אנחנו בשיחה בטלפון. יש לנו בעיה בסקייפ וזה. הרגע רצחתי אותך. יוני, אתה הרגת אותי? כן. זה חצוף. קודם כל אני יוני, מי שבטלפון, איש מוזר וזר שנמצא בטלפון, תגיד שלום. איך אני נכנס? הנה נכנסתי, יום שלה. לא לראות, לא עושה. איש זר ומוזר, תגיד שלום. אני במדרגות. אתה במדרגות. כן. אז האיש הזה, אני זה שהראיתי לך. יש מישהו שמגיע אליך, תיזהר. כן, אני הרגתי. אז כן? עכשיו אני בא, אל תירה בי מכיוון הקיר. אל תירה בי. אני יורה באוויר. אני רואה אותך, זה אני. איזה כיף? איפה אתה לא? אני רואה מישהו יורה בי. לא, זה לא מתעסק, כן, גבי, איזה כיף. טוב, תהיה במדרגות ממש מהבית. הרגו אותי. אני במדרגות. מי שהרג אותנו, איזה כיף. אני עכשיו במדרגות, הולך. אני שם. אני במדרגות. הרגו אותי. יש שם מישהו, יש איש עם שוטגן, הוא הרג אותי. אבל אני בא, על המדרגות. אני בא, זה אני. אמרת לי שזה אני. איתן, אני אמרתי לך שזה היה אני. אופסי. מה אופסי? וכאלה? אופסי וכאלה? רגע, איפה אני? הנה אני. הנה הגיע הזמן לנקמה. יש לי סונר. אתה פה. למה אתה יורה בי? ירית בי. סליחה. טוב, אני באה אלה. תגיד לי שאתה מגיע, לא אמרתי. אני מגיע, זה אני. אבל... אז זה אתה? כן. תגיד לי שאתה עוד שנייה עכשיו. הרגו אותי. הרגות? כן, ראיתי את הגופה שלך. וואי, איזה גיימפליי גרוע. יש לי טילים. אוף, מישהו מעצבן הורג אותי ואתה מקום ראשון? וואלה, אני מקום ראשון. עם 10 הריגות. טוב, יוני, מה אני אעשה פה? אני לא יודע מה אתה עושה, אני רוצח אנשים. פצחתי אנשים שהראיתי בהם, איזה קטע? כמה, עדיין לא הרגו אותך מאז? לא. אוף, איזה מעצבן האיש המעצבן. זה אתה יוני? לא, אבל אני מתקדם למדרגות. הרגתי 9 אנשים. ואז תצאו אותי. רצוף? 9 רצוף? רצוף. מה? שברת את השיא שלי. 9? כן, שלי זה 8. לא, זה סתם לא. ברצינות עשית 9? מה? ברצינות עשית 9? משהו כזה או 8? טוב, יוני, איך אני יוצא מפה? אני על הקופסאות. הנה, לא משנה. אני במדרגות. זה כיף לי. הרגתי 9 מעצבן עם השוטגן. אוי, 9 מעצבן? וואי, נסבל אותו. כן, עכשיו הרגו אותי. הוא מרגיז אותי. אני מקום שלישי, אתה ראשון. אני רואה מישהו מעצבן במדרגות. הייתי מהשוטגן כל שניה הורג אותי והוא מרגיז אותי. מרגיז. כן, מרגיז, יש לך בעיה? לי אין כל כך. אתה על המדרגות? אני, כן, אבל הרגו אותי. זה אני. הרגו אותך, אוקיי, אז זה לא אתה. אני מכוון על מישהו שנמצא במדרגות. אז אני. אופסי דייזי. אני אגיד לך מתי אני עוד שנייה במדרגות. אוף, יש לי נשק גרוע. מישהו רבי, איזה אתה? לא. למה אני אני במדרגות. לא משנה? זה לא פייר שאתה משתמש במשתמש שלי ואני משתמש במשתמש שלך. המשתמש שלך גרוע ובשלי יש נשקים שווים. לא נכון. כן. קודם, זה לא עובד לי אבל. אני מוריד 25 HP. זה גרוע. מי הוריד? הרגתי 9 נשק גם אני. זה אני, נו. סרטה. יש לך 21 הריגות, יא חתיכת אופי.
שכל ההריגות הם עליי, אבל לא משנה. הרגתי את אבל איזה כיף. איזה רופי אתה. יא מי רבי? וואי, מסתובב 9 סנייפר. שעברת את השיא של עצמך פי 2 בהריגות. מקווה שהמשחק לא יקרוס לי. אם הוא יקרוס לי אז אני פשוט יצר ונחזור אחרי זה. או לשיט, איש עם נשק אדיר. אני במדרגות. זה אתה, אוקיי, לא משנה. אתה ירית בי. כאילו אני לא מת, אבל אני... אני עכשיו במדרגות. זה אני רואה למעלה. זה אתה? זה הסימן, לראות למעלה, טוב? אני על צד ימין, אתה על צד שמאל. איזה כיף לנו. מי ירה בך? אף אחד לא ירה בי. לא, אתה בצד שמאל, אני בצד הזה. וואלה, איפה צדק? רגע. לא, אז אני בצד האחר. אני רואה מישהו. אני רואה קמפר. הרגו אותי, באים. ראיתי אותך נופל מהמדרגות. זה היה מצחיק. סתם לא. ייי, עוקפים אותך. מה? ייי, יופי דידו, מישהו עוקף אותך. עוד מעט. זה אתה במדרגות? לא. אני שוחר, אז אני יכולה להרוג חופשי. לא, אני מתקדם. למדרגות. הרגו אותי. וואי, בא לי לראות כבר את ה... אני במדרגות. אוקיי. אתה במדרגות? כן. זה אני יוני. מה, זה אתה? אני עכשיו הולך למדרגות. כן, אני... זה... מי... זה אני. לא, אבל היה עוד מישהו. הרגתי... לא, הוא הרג אותי. מי שהרג אותך. אני לא אוהבת מי שהרג אותנו. איך? יש לך 25 הריגות. אתה במדרגות? לא. מה? גנבת לי את ההריגה, אני במדרגות. אני גם, זה אני. תראה למעלה אם זה אתה. אני הראיתי. לא, אני לא רוצה לראות למעלה. אני אראה למקום יותר חיוני. למקום... זה! יוני! למה? כי אתה הרגת אותי 1000 פעם והרגשתי הרגשה... אבל זה היה בטעות, לא אחד. אוי, יוני. מי ירדי? אבל אל... נו, זה איש עם השוטגן ירה בך. אבל אל תנקום. אני לא אוהבת האיש עם השוטגן. לא, הוא פרגו אותי. איפה אתה? אני מת. עכשיו אני עוד מעט אהיה במדרגות, או אני בקצה השני של המפה. תגידי מתי אתה במדרגות? אני קרוב. אני רואה אותך. מישהו ירה בך. ראיתי. פאק, הרגו אותי. אתה! די. סליחה, יוני. באמת האיש עם השוטגן היה הורג אותנו. איפה אתה? נמאס, אני מתקדם למדרגות. אני רואה מישהו שהוא לא אתה. תמות. כן, אני לא... האיש עם השוטגן הרג אותי. אני במדרגות. אני עכשיו לאורך הקיר. כן, אני רואה אותך. נראה לי. או שזה לא אתה. אני רואה מישהו, הרגתי. את האיש עם השוטגן, הוא שינה נשק. איזה כיף. אני רואה איש. וזה לא אתה. אני פה, אני עכשיו. מה? איפה אתה עכשיו? במדרגות. למה? סליחה? אני אראה לך מה זה סליחה. די יוני, די, זה בטעות. בטעות? שאני אראה לך משהו בטעות. זה כיף לי. תגידי אבל איפה אתה? אוי, אני במדרגות והאנשים באים אליי משני הכיוונים. ויש לי לאגים, והרגתי. בהדשוט. תגיד לי אם אתה מתקרב למדרגות, כדי שאני אהיה מוכן לרצוח אותך. אוף, איש עם שוטגן חדש. איש חדש עם שוטגן. אני מתקדם למדרגות, אני רואה... מישהו זרק טילים. זה היית אתה? לא הרגתי מישהו עם הטילים שלי. זה באסה. זה היית אתה. למה? כל דבר, יוני, כל דבר. אני עובד...
איזה כיף, נגמר. כל הכבוד איתן, אתה השגת למשתמש שלי כסף. מה? אתה השגת למשתמש שלי כסף. ייי, ואתה לי. אני מקום ראשון. טאו, פאפל. הנשק הזה טוב, יוני. אוי, יש לך דאבל קיל אחד, רייג'. טוב, נתחיל. גם אני מתקדם למדרגות. גם אני שם. אבל אין לי רימון, אין לך. עדיין אין. זה עולה כסף. כן, אני יודע. מישהו הרג אותי. נחש. מי? מה? אני במדרגות. אני גם. זה אני. היי. זה אני. איך? זה מפתה אותי להרוג אותך, אבל אני לא הורג. די, יוני, אבל באמת אל תהרוג. טוב. אבל גם אתה אל תהרוג אותי. באמת. אוי, מישהו גנב לי את ההרגה. מישהו מה? מישהו גנב לי את ההרגה, אבל אם אתה רוצה שאני לא אהרוג אותך, אל תביל אותי. יש מישהו שמתקדם. הרגתי מישהו מהכיוון השני. יש לי 3 הרגות רצופות. אני בחוץ. עכשיו אני בא. מישהו רבי. זה אני. הרגתי, זה אני. יש לי 4 הריגות רצופות. איך בא יהרוג אותך? כדי להשיג... לא! למה? טוב, סליחה. אתה חייב לי אבל פעם. אני מתקדם. אתה חייב לי... לא אמרת שאתה מתקדם. אני אמרתי! אפילו תראה בסרטון. אז אני חרש. כל הכבוד שאתה חרש. זה אני. כשאני תפות... אני מתאב אותך לתמיד. כל הכבוד שהרגו אותך. נחש מי? מי? אני. איזה כיף לי. לך כיף? דיוני, דיוני, עכשיו זה נהפך... דיוני, עכשיו רציני. רציניים? עכשיו... לא, עכשיו אני הולך להרוג אותך. אני עכשיו במדרגות. אך לא, שז'וטו, כל הכבוד שז'וטו. יוני, בוא נהיה עכשיו רציניים, באמת. נהיה רציניים נהיינו. נהיה רציניים. לא מתאים לנו בבית ספר. יופי דידו. על הכדור, משהו, הנה הוא. ראיתי מישהו קופצני. איך מפה? לך תמות גם אתה. אם עכשיו תהרוג אותי, אני במדרגות. אני גם, זה אני. סליחה, זה אני, סליחה. על מה סליחה? כמעט יריתי בך, יריתי 2 יריות שהיו מה זה קרובות לראש שלך. ראיתי מישהו כבר. כן, מהצד ההוא. אני אנסה לטפל בו. וואו! אמא! הוא הפתיע, אתה הרגת אותי. כן, השגתי דאבל קיל, אבל הרגתי. השגתי דאבל. אוקיי, יש לי סונר. זרקתי את הסונר שלי. לא הצלחתי להשיג טילים. אבל אני מקום ראשון. אני אוהב אנשים מסוימים מפה. יוני. עשיתי דאבל קיל יפה ברמות. איזה כיף לך. טוב, לא יפה, פשוט ריססתי 2 אנשים. לא. אני במדרגות, זה אני. לא, זה לא אתה. תמות. ייי. אני לאורך החומה. זה אתה, יוני? כן. כן, זה אני. אל תירבי, באמת לא. זה אני, אוי, יוני. בטעות. רגע. תחפה עליי. אני יורה לך למעלה. בסדר. אחלה, הנה אני. אני עכשיו הנה אתה. היי, יוני. אל תהרוג אותי. זה מגיע לך, תודה.
מגיע לך עוד פעמיים בערך וזהו. מה? מגיע לך בערך עוד פעמיים וזהו. לא נכון. כן. צודק, עוד 3. לא. לא נכון. נכון בחצי. זה בטעות, יוני. אחלה, גם אני עשיתי את זה לחדושים, בטעות. לחדושים. איתן, גם אני עשיתי את זה בטעות. ותגיד אם אתה מתקדם למדרגות. אני לאורך הקיר. אוקיי, אני מחכה לך במדרגות. אוקיי. זה אני. אני עכשיו, זה אני. רואה? כן, רואה. למה? זה בשביל להשיג טילים. מה? זה היה בשביל להשיג טילים. עוד הריגה אחת, ואני יכול להשיג טילים, ואז זה יעזור לשנינו. טוב. אז אני תבוא... מתקדם, אז... ואל תהרוג אותי. לא, אבל אם אני ארוג אותך אני אקבל טילים. ואז זה יעזור לשנינו. אם אבל אם אני ארוג אותך, אני אקבל טילים. הייתי חייב, סליחה, אני אראה לך משהו, סליחה. טוב, הנה תהרוג אותי. זה לא עוזר לי כבר. אני ארוג אותך. אני הולך למדרגות, תראה בי חופשי. אוקיי. תקשיב איזה מישהו מטומטם. הוא עומד בדיוק מולי, והנה אני פה, תראה בי, איזה כיף. לא. וואו, מעניין מי הרג אחד את השני יותר, אני או אתה. אני מניח שאתה הרגת אותי יותר, אבל אני לא יודע. אוקיי, אני רואה מישהו, ואתה הרגת אותי. סליחה, אני בעלתי. באמת. טוב, אני על הגגונים האלה. אחלה. פאק, מי יורה בי? לא, אתה לא! זה לא אני. אני בכלל מרסס איזה איש. אני קרוב. אני על המדרגות, איזה כיף. זה אני. זה אתה? כן, זה אני פה. אני שונא אותך. ליטל, הרג אותי. אחלה שליטל הרג אותך. ליטל הוא שמנמוך, אני כבר אומר לך. כל הכבוד. כל הכבוד לליטל. איזה גילוי מדעי. זה אני, יוני. הרגתי את ליטל. לא הרגו אותי, אני הרגתי את ליטל! איתן, יש לך 19 מתוך 19 הריגות שהן הריגות שהרגת אותי ואני במדרגות. לא, דווקא הרגתי עוד כמה. אחלה. אבל אני עכשיו באמת בוא נהיה רציניים ולא רציניים כמו בזמן שיעורי בית. אוקיי. זה אני באמת. זה אני במדרגות. למה? זה לא אתה הרגת אותי. זה היה לא. אבל אני לא. אתה ראשון ואני שני, איזה כיף לנו. כן. ביחד. תראה את לוח המוצא, את הלוח השמנמוך הזה. אני לאורך הקיר והגדר המשמעמים האלה. אני במדרגות. אז אל תהרוג אותי. טוב, אני לא יהרוג אותך. זה אני. טוב, סליחה, אני ידעתי שאתה עמדת להרוג אותי או לא? לא. אז בוא, אני על המדרגות, בוא תהרוג אותי, זה אתה? לא, זה לא אני, אתה לא מורשה להרוג. הרגתי, טוב, אני על המדרגות, תגיד לי שאתה... אני ליד הגדר, אני בקיר כאילו. כן, אני רואה אותך, תהרוג אותי, אני על המדרגות. אני רואה מישהו, הרגתי מישהו, אבל זה לא אתה. זה אני, זה... לא, אני לא הרגתי אותך. אני יודע, זה לא אתה. אתה הרגת פליי. כן, גם רוצים להתחלק מזה. ליטל הרג אותי בטילים, איזה הגזמה. שברו עליך טילים כדי להרוג אותך. אני לא עורך המשמעים האלה. אני מרסס אנשים, ואני מת. ליטל הרג אותי. ליטל דף הרג אותי. הרגתי פלייר אחד. אחלה, תהנה. או שניים. אחלה, תהנה. תהנה מתוך המילה עינוי. מה? תהנה מתוך המילה עינוי. לא, 4. שונא אותך. אתה הפתעת אותי. לא, זה באמת לא היה בכוונה. אתה הפתעת אותי. בטח, סתם לא, מאמין. לא אמרתי לך שאני במשמע. למה?
אתה הרגת אותו או אני הרגתי אותך? אתה הרגת אותי. אז אני מתי, איזה כיף לי. כן, מישהו מאחוריך שריססתי אותו. סליחה. כשאני אבוא אליך ואתפוס אותך, כשאני אהיה במשתמש הרגיל שלי, אני אפוצץ אותך עם 25,000 גרניידות, וירסס אותך ויעיף עליך RPG למרות שאין פה. יש לי 30 הריגות. איתן, אני שונא אותך. טוב, אז מקווה שנהנתם. למרות ש... היי חבריה, נהניתי, אתם גם. אז יאללה ביי, זה הסרטון הראשון שלנו, אז תנו לייק. ביי. ביי.